בארץ שבה זעתר מזויף, אנחנו משפחה אמיתית, אבל לא שלמה. מורכבת משברי משפחות שחושבים שרחוק יותר זה טוב יותר. מקיימים ליל סדר בלי להגיד אלוהים ועם אמונה שבשנה הבאה בטורונטו הבנויה לגובה. סומכים עליה שגם אם תיבנה לרוחב, עדיין תהיה במרחק שנת לילה ועוד קצת יום מישראל. בארץ שבה הזעתר אומנם מזויף, אבל המצות מגיעות בשלל טעמים, אנחנו בולעים בשקיקה פאסט פוד קני דלח ומרק עוף מרוקאי ומתפללים. שמנוחה אינה תלוית מולדת, שאנחנו לא באמת כל כך תלויים בין הקומה ה-14 לבין הברד הניתח על הבריכה, בכניסה בבניין המגורים שלנו בסוף אפריל. שאנחנו לא באמת כל כך תלויים בקרבה שהזרות עוצרת בתוכה, זאת שהופכת מכרים למושיעים.